לפני שעושים את הטבלה על שנאת חרדים, נראה מה שממש החדשות האחרונות בימים האחרונים. הסגן אלוף בצהל אומרת, אני שונאת חרדים, רוצה שכולם ימותו. כמובן שבזמן, כל זה בזמן שהכנסת דנה בגיבוש חוק שנועל לגייס בני ישיבות לצבא, כן? ובדיוק בזמן הזה מתגלה שנאה תאומית, אנטישמית אפילו, על סגן אלוף שאומרת שיש לה פריחה בחרדים, היא שונאת אותם ורוצה שכולם ימותו, כן? כל זה לא דבר יוצא מן הכלל. כבר חז"ל אמרו במסכת פסחים, גדולה שנאה ששונאים עמי הארץ מצד החכמים משנאת הקום לישראל, כן, עד כדי כך שהשנאה של עמי הארץ, כן, יהודים ששונאים תלמידי חכמים יותר מהשנאה של הקוראים לישראל, כן, זה גמרא במסכת פסחים, תלמוד גבליים, כן, תופעה שאומנם התגלתה בצורה בולטת בסגן אלוף בצה"ל, אבל לא ספק שבתוך הרבה לבבות של שונאי, כמו לפיד ואחרים כמובן, שמגלים את השנאה הזאת בצורה ברורה. בכל זאת, זה מה שחז"ל אמרו בדברים שמתקיימים. כל הדברים האלה בולטים ביותר, כפי שחז"ל אומרים, לפני ביאת המשיח. קטגוריה בתלמי חכמים, שר מרע משתולל, פשוט התייחסו למי ששר מרע, שומר תורה מצוות, כמשתולל, כן? שונאים אותו. בכל זאת, הטבלה, כפי שנראה, טבלה מעניינת בספר דברים, שזה כנגד הלב שלנו, ושהיא מלמדת אותנו באמת על המצב הזה. אם כן, מה רואים פה? בטבלה הזאת אנחנו רואים פה הופעה, פגישה הכי טובה, של שנאת חרדים, אתם רואים פה שנאת חרדים באדום, חרדים, והמעניין ביותר שזה מופיע ממש פגישה הכי טובה של ממשל נתניהו, בדיוק הממשלה הזאת של נתניהו, בשנה הזאת תשע"ד, והשנאה הזאת בולטת, ומעניין ביותר שמת גם מופיע פה לפיד, אפילו המשך לפיד יותר משזה יוד לפיד, לפיד יוד, יאיר, והמעניין שזה בדיוק מופיע בפסוקים בתורה שאומרים שבמקרה שיהיה אנשי בליעל יוצאים ומדיחים את יושבי העיר, נו, ברור שכל הזמן יוצאים מהתורה, מהישיבות, כמו שזה העניין של הדחה. והנה יש לנו את המשיח פה פעמיים, משיח השם אלוקיכם, ועוד פעם משיח, כן, ללמד אותנו שזה מת